השריפות בישראל אמורות להתגבר בסדרי גודל של בין 20-50% מדי שנה בשנים הקרובות. בפרק הקודם הבנו מה זה בכלל משבר האקלים, ממה הוא נגרם ומה צפוי לנו בהמשך. אבל משבר האקלים לא נוגע רק לדובי הקוטב, הוא נוגע גם לישראל. כבר עכשיו אפשר להרגיש שהחורף שלנו מתקצר והקיץ מתארך. גלי החום נהיים ארוכים וחמים יותר והגשם לא מגיע. ושהוא כבר כן מגיע, הוא יורד במכה וגורם להצפות ושיטפונות. בפרק הזה נבין מה המשמעות של כל אלה על החיים בישראל, איך זה משפיע על האוכל והחקלאות שלנו, ומה עושה הקיץ הישראלי המתארך והמתחמם לבריאות של כולנו. גלי חום ממושכים הם אחד הטריגרים המשמעותיים ביותר ליצירת פוטנציאל לשריפות עם נזק משמעותי, לשריפות ענק. גלי חום גורמים להתייבשות של הצמחייה, גורמים להתייבשות של הקרקע, גורמים להתייבשות החומר האורגני שבתוך הקרקע. על ידי כך בעצם כל גיץ קטן שיפול על קרקע יבשה או על צמחייה עסבונית יבשה יוכל להיות בסיס להתלקחות של שריפות ענק. השריפה בקרמל ב-2010 הייתה באמת השריפה הכי גדולה שהתפתחה בארץ, מאז השריפות המודרניות. אבל אנחנו רואים שכל שנה יש שריפות מאוד גדולות עם נזק מאוד משמעותי. אנחנו באמת מקבלים עדויות חיות וחמות למה ששינוי האקלים, בשילוב שינויים באמת בנוף הצומח ובלחץ של האוכלוסייה והפעילות בשטחים הפתוחים. אנחנו ככל הנראה נראה שריפות הרבה יותר חמות, עוצמתיות, רחבות, גדולות. אנחנו רואים את זה כבר קורה בעולם וזה גם יהיה בארץ. אנחנו רואים בעשורים האחרונים שינויים של המזג האוויר. את השינויים אנחנו רואים בתקופת ימי הגידול, שהופחתו כמעט בשליש, ובפר טון לדונם שירד לנו כמעט ב-60%. ירקות מגדלים היום בישראל ובעולם בחממות, כדי שאני אצליח לאזן את התנאים שלי של המזג האוויר כמו לפני 20 שנה, אני חייב לשים פה מיזוג. וכדי לחמם או לקרר כאלו נפחים גדולים, צריכים פה המון המון אנרגיה. גם ככה העולם יש לו חוסר באנרגיה. אז כדי לגדל מלפפונים או עגבניה או פלפל, אני צריך להפוך את זה לגידול תחת מיזוג? זה לא נשמע הגיוני, זה לא יהיה כלכלי. ככל ששינוי האקלים מתגבר, אז קורים בעצם שני דברים. יש לנו יותר גלי חום, וגלי החום האלו יותר ארוכים. ודבר שני, גם הטמפרטורה הרגילה עולה. ושני הדברים האלו יש אפקטים בריאותיים. כשאנחנו מדברים על גלי חום, קל יותר לראות את האפקטים האלה. האפקטים האלה הם לטווח קצר. אפשר לראות תמותה, בעיקר באנשים רגישים, קשישים, אנשים שחולים במחלות נשימה, במחלות לב. היום עדיין לא רואים את זה הרבה. בישראל, באירופה למשל, אנשים פחות רגילים לזה, ויש שם הרבה מאוד תמותה. אבל בעתיד אנחנו צפויים לראות את זה גם בישראל, השפעה לטווח קצר של גלי חום. מה שחשוב לדעת, האפקט של שינוי הטמפרטורה לא מוגבל רק לגלי חום. יש גם אפקט של הטמפרטורה הרגילה, למשל על התפתחות של הריון. הריון שעובר בטמפרטורה גבוהה יותר, הוא רגיש יותר לכל מיני סיבוכי הריון. למשל, הרעלת הריון של לידה מוקדמת, משקל לידה נמוך. לכן, אלו דברים שקשה יותר לזהות אותם במחקר, קשה יותר להבין שמשהו קרה בגלל שינוי האקלים, אבל כשמסתכלים על אוכלוסיות גדולות, אפשר לזהות אותם. התסריטים מדברים שעל כל עלייה בטמפרטורה תהיה הגדלה של 30% בשטח השריפות שהתפתחו בארצות הברית. יש מודל שמדבר על עלייה ב-600% כתוצאה משינוי האקלים, התגברות בתהליכים שקשורים לברקים והתפרצות של דלקות. אזורים שבעבר הלא כל כך רחוק לא התקבלו בהם שריפות, נשרפים מדי שנה בשריפות ענק, תופעה שהולכת ומתעצמת, הולכת ומתגברת. האפקטים הבריאותיים של שינוי האקלים לא מוגבלים רק לגלי חום, לא מוגבלים רק לטמפרטורה קיצונית, אלא גם לכך שכל האקלים משתנה לאט לאט. ההשלכות של משבר האקלים נכון להיום יגרום שפחות מעשור אנחנו לא נוכל לגדל ירקות בחממות. פשוט נגיע למצב של רעב עולמי. מחסור עולמי במזון.
בפרק הבא, במחורים. הן בטח היו מספרות לנו, לא? הם משתמשים ממש באותם דוחות, אותו פונט. והם מגישים שאי אפשר לגעת בהם. הן מתחילות לנסות לטשטש אותה, לא לפתור אותה. ולהיכנס מהדלת האחורית מבלי לספר לאותן העמותות שהיא זאת שאחראית. מאוד מתקשים לתכנן לטווח ארוך אם אין לחץ ציבורי משמעותי.